סגן ב' ואני סגן ע'. אני סגן ל'. ואני סגן עין. אני סגן י'. מה? אני סגן י'. ובאנו לשבור לכם מיתוסים. או שלא. שנינו עשינו את זה, כן? אני אמרתי שאני בא לאמת מיתוסים. אני 5, בלחץ. דווקא לא, אני עשיתי 3 יחידות מתמטיקה, 3 יחידות אנגלית ולמדתי בכיתת מב"ר. כן? אני גם עשיתי, אבל היו כמה מועדי בית מב"ר. כן. יש גם גבוהים וגם נמוכים. מה, אתה נמוך, אחי. לא, היא גבוהה. קצת עברתי את הרף. I don't know what a kibbutz is. I'm from Canada. אני גר במושב. מה, אין קיבוצים באוסטרליה, כאילו, אני לא יודע. מושבים. לי יש. לי אין. לי גם לא, אבל אני מעוניין. 052 700. אוטומט זה יותר כיף. לא, לא. זה... מה אתה עושה לבד? אתה עושה לבד. מה? זה פשוט יותר חסכוני. רק ידני, אחי. רק ידני. הם פה עכשיו, אז אני לא יכול. אני בת. יש לנו 3 בנות אלופות. לא מאוד. לא, בחיים לא חשבתי על זה. אני קצת חשבתי את זה. יש לנו הרבה חבר'ה מהפריפריה. איפה זה פריפריה? אני ראשון מהמשפחה שמתגייס. אח שלי טייס. ממש לא. רוב החבר'ה הם לא קשורים לחיל האוויר, רוב החבר'ה פה בזכות עצמם. לא, אבל זה אח של סבא שלי, זה לא נחשב.